אתם? איפה אתם? איפה אתם, אנשים יקרים? מה שלומכם? כאן דומר חנריכל למטר בונים בית, והיום אנחנו נדבר על בחירת אדריכל. 12 טיפים לבחירת אדריכל, מאוד מאוד חשובים. המון שואלים אותי, תומר, איך בוחרים אדריכל? אז אני עושה עבורכם את הסרטון הזה. כמובן שיש גם פרטים בתיאור הסרטון, חשוב שתשימו לב. אז קודם כל, קצת רקע, אדריכלים, המון אדריכלים יש בארץ. חלקם אדריכלים רשויים, שזו דרגה הכי גבוהה, שאדריכל שהוא רשום, ועשה גם את בחינות ההסמכה, ועשה גם סטאז' ובקיצור, עבר את כל השלבים, ויכול לתכנן כל דבר בישראל. ויש אדריכל רשום, שהוא לא רשוי, שהוא רשום בפקס האדריכלים, יש הנדסאי אדריכלות, בקיצור יש מגוון רחב וגדול של אדריכלים. לא אגיד פה מה טוב יותר ומה טוב פחות, משוק הבנייה הפרטי יש המון הנדסאי אדריכלות, שזה בסדר גמור, ויש הנדסאים מוכשרים עם המון ניסיון שמתכננים בתים, אז זה עולם אדריכלות, ולכן חשוב שתדעו איך לבחור את האדריכל. אז טיפ ראשון, חברים, המון המון משפחות שבונות את הבית שלהם, בוחרות את האדריכל לפי כמה עולה לי. וזה לא נכון, זה לא קריטריון חברים, לבחור את האדריכל לפי העלות הכספית שלו. אדריכל לא טוב, שתבחרו אותו בצורה לא נכונה, ורק על פי העלות, ותקבלו פחות, וזה חבל. אדריכל יכול להציל לכם את הפרויקט, או לחרב את הפרויקט, ואני רואה המון המון טעויות, אנחנו עושים סופר פוזיציה, תיאום תכנון, ובונים בית, אני רואה המון המון תוכניות, אנחנו רואים המון המון תוכניות, מכל סוגי אדריכלים, אנחנו רואים טעויות שאני אומר, חבל, ממש חבל, טעויות שעולות כסף, בהרבה כסף, ולפעמים אפשר לתקן, לפעמים חוזרים אחורה, ולכן חשוב, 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 חשוב לבחור את האדריכל, לא לפי מחיר, אלא לפי האיכות שלו. אז זה טיפ ראשון שלי, לא, להסתכל לפי מחיר. טיפ מספר 2, איך בוחרים? חברים, איך בוחרים? אני רואה לא מעט שבוחרים לא נכון. מה זה לא נכון? נכנסים לאתרים מאינטרנט, רואים תמונות, שזה סבבה לגמרי, אבל זה לא אומר שום דבר על טיב האדריכל. נכנסים לפייסבוק, רחמנה ליצלן, אתם לא יודעים כמה פרופילים מזויפים יש בקבוצות בפייסבוק, שאתם לא יודעים באמת מי ממליץ ואם ההמלצה היא אותנטית ונכונה, אתם לא באמת יודעים, אוקיי? ההמלצה שלי, איך לבחור את האדריכל, זה לגשת ולקום מהכיסא, ללכת לשכונה שבה אתם עתידים לבנות ולטייל, לראות בתים שתכננו שם, בתים שמוצאים חן בעיניכם, לבדוק מי האדריכל שתכנן את אותו בית ולשאול את בעלי הבית איך היה התכנון. בטיפ הבא אני אגיד לכם גם מה לשאול, אבל לטייל באותה שכונה, לברר מי האדריכלים שתכננו את הבתים שראיתם ומוצאים חן בעיניכם, ולגשת לבעלי הבתים ולשאול חוות דעת הכי, הכי, הכי נכון. אז זה טיפ עבורכם. אתם משיגים כמה דברים בזה שאתם ניגשים לאדריכל שתכנן באותה שכונה שבה אתם בונים. אחד, הוא קרוב לאזור שלכם, אז סביר לניח שתכנן פחות או יותר לפי התקציב של הבית שלכם. כמובן שאתם אמורים לעשות תקציב מקצועי, מסודר, לא לצאת לפרויקט בלי תקציב. אז זה דבר אחד שמשיגים. דבר שני, כנראה שהוא מקושר במועצה ומקושר לוועדה ויכול לזרז לכם שם עניינים. מה שאדריכל שרחוק ולא מכיר את הוועדה קצת פחות, אז אדריכל שמקורב לוועדה יכול כנראה לזרז לכם את העניינים, למרות שברישוי הזמין זה קצת בא פחות לידי ביטוי, אבל עדיין, קחו את זה בחשבון, לקחת אדריכל מאזור המגורים שלכם. טיפ מספר 3. מה כלול ומה לא כלול. יש אדריכלים שנותנים תכנון אדריכלי בלבד, יש אדריכלים שנותנים תכנון פלוס עיצוב פנים, יש אדריכלים שנותנים תכנון פלוס עיצוב פנים חלקי. בקיצור, יש כל מיני סוגים של שירותים שאותם אדריכלים נותנים, חשוב להבין מה כלול בשירות שקניתם מאותו אדריכל, אז חשוב שתבררו את זה. שוב, אדריכלות בלבד, אדריכלות פלוס עיצוב פנים, ואדריכלות פלוס עיצוב פנים חלקי. עיצוב פנים, אני אומר, מלא זה גם לגשת איתכם ולבחור דברים וממש עבודת רגליים שאותו אדריכל עושה יחד איתכם. זה עיצוב פנים מלא. עיצוב פנים חלקי, זה עיצוב פנים חלקי שהוא נותן לכם את התוכניות. אתם תראו בתיאור של הסרטון, חברים, תסתכלו עליו, ויש שם רשימה של תוכניות שבו האדריכל, איזה תוכניות האדריכל אמור לספק לכם, אז תשימו לב. טיפ מספר 4. איזה תוכניות נדרשות עבורכם לתכנון הפרויקט שלכם? ויש כל מיני סוגי תוכניות, תוכניות נגרות ותוכניות אלומיניום, שערים, פרגולות, צבחות, פריסות של ריצוף, איך הפריסה של ריצוף, גם פריסות של הריצוף עצמו וגם פריסת חיפויים ופריסת מקלחות, הנמכות גבס, מיזוג. בקיצור, בתיאור של הסרטון יש לכם את הרשימה המלאה של מה כלול, אז תשימו לב מה אתם אמורים לקבל. טיפ מספר 5,
השוואה, תפוח לתפוח, אתם הולכים לאדריכל א', אדריכל ב', אדריכל ג', כל אחד נותן מחיר אחר, אתם יודעים מה להשוות בין אחד לשני. אז קחו את הרשימה שנמצאת בתיאור של הסרטון, ותשוו, תראו מי נותן לכם X, מי נותן Y, מי נותן Z, ככה תדעו להשוות את הצעות המחיר, מאוד מאוד חשוב. טיפ מספר 6. נפגשתי עם האדריכל, תבקשו ממנו ממליצים, אבל תבקשו שלושה ממליצים. חברים, אל תתביישו, תבקשו לפחות שניים, שלושה ממליצים משלושה פרויקטים בשנה. קודם כל תשאלו את אותו אדריכל כמה פרויקטים הוא עשה. אם זה אדריכל שעשה המון פרויקטים, אז אין סיבה שהוא לא ייתן לכם המון מספרי טלפון. שלושה פרויקטים פר שנה, לפחות כמה שיותר מספרי טלפון של לקוחות שסיימו פרויקטים יחד עם אותו אדריכל, זה מצוין. אדריכל טוב לא יאסס לתת לכם את המספרי טלפון האלה, ואדריכל פחות טוב יתחיל לגמגם פה, וזאת נורה אדומה שאמורה לדלק אצלכם. אז תשימו לב, כל בעל מקצוע אגב טוב אמור לספק לכם בכיף עשרות מספרי טלפון, שאתם רנדומלית תבחרו 5-6 מספרי טלפון מביניהם. שוב, אין 100% זה לאף אחד, חברים, בשירות, אין מה לעשות. לא תמיד אפשר לרצות את כולם, זה המון גם כימיה בין לקוח לבעל מקצוע, אבל בעלי מקצוע טובים, יש להם אחוז מאוד מאוד גבוה של שביעות רצון, אז חשוב שתבקשו כמה שיותר מספרי טלפון, ואם אתם רואים שאותו אדריכל מצמצם לכם את המספרים לשניים, שלושה, בפינצטה, כאלה שהוא בחר, זה ממש אמור להדליק את לכם נורה אדומה, אז תשימו לב לזה. טיפ מספר 7. ניגשתם לבונים והלכתם לראות בתים בשטח, ונפגשתם עם המשפחות שסיימו לתכנן עם אותו אדריכל. חברים, תשאלו שאלות נכונות. לדוגמה, אם היית בונה עוד פעם, האם היית הולך לאותו אדריכל לתכנן את הבית הנוסף שלך? שאלה, האם האדריכל היה נגיש, זמין טלפונית, או שהייתם צריכים לרדוף אחריו? עם מי אתם מדברים בשלב התכנון? עם האדריכל או עם הסרטטים שלו? מאוד מאוד חשוב. האם האדריכל ביקר בזמן הפרויקט בשטח? וכמה פעמים הוא ביקר? האם הוא ביקר מיוזמתו, או שהוא ביקר בגלל שאתם ביקשתם ממנו להגיע? זה דברים שחשוב לשאול. עד כמה הוא היה יצירתי בתכנון של הבית שלהם? עד כמה הוא טיפל מהר בבקשות של הוועדה? אם זה בחריגות של הוועדה שלך בעצם הערות על התוכניות שלכם, עד כמה מהר הוא טיפל באותם הערות? עד כמה מהר הוא עבד מול המהנדס וסיפק תוכניות עבודה? עד כמה מהר הוא טיק-טק בעצם את היתר? טיפ מספר 8. סגנון אדריכלי. יש סגנון כפרי, סגנון מודרני, כל מיני סוגי סגנונות בתחום האדריכלות. אני לדעתי, אני לפעמים נכנס לשכונות ואני רואה טביעת אצבע של אדריכל, כל הבתים שלו בסגנון עיצובי מאוד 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 דומה. אני פחות אוהב, אני חושב שאדריכל טוב צריך לשלב בין כמה סגנונות ולא להיות נעול לסגנון עיצובי אחד. אז גם חשוב לראות ולהסתובב באותו מקום שאתם עתידים לבנות ולראות את הבתים, לראות שהבתים לא חוזרים על עצמם, אם אתם יכולים לראות את זה על הכיפק. גם תמונות, חברים, אל תסנברו לא ממשרדים מרשימים ומהממים, ולא מתמונות שמצולמות על ידי הצלמים הכי טובים. כל הדברים האלה זה נחמד, אבל זה לא עושה את האדריכל. חברים, בסוף, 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 סיפרתי לכם, חוות דעת של המשפחה הבונה. אם יש לכם כמובן בקבוצות וואטסאפ בונים בית, אצלנו באתר אתם מוזמנים לגשת, אני עושה רעיון אישי לכל אדריכל שנכנס אלינו בבונים בית, אז כמובן אתם מוזמנים גם משם לקחת ולבדוק, כל אחד מכם צריך לבדוק, גם שאתם הולכים ממני, כי זה המון המון עניין של כימיה, ותכף נגיע לעניין של הכימיה. אז בקיצור, לגבי סגנון, תבררו עם אותו אדריכל שאתם חותמים איתו, בנה בתים בסגנון שלכם, וראיתם את הבתים, והתחברתם אליהם, וכמובן, דיברתם עם בעלי המשפחות. מספר 9, תשלומים, חברים, בחוזה תשלומים. כמובן שכל אדריכל היה רוצה לפרק את התשלומים, שיקבל כמה שיותר ויותר מוקדם, וזה ככה כל בעל מקצוע בעולם הבנייה. אתם צריכים לחלק את התשלומים בצורה נכונה, וכזו שאתם יכולים בכל שלב בחוזה אתם לעזוב, כי אין מה לעשות, אתם רוצים להגן על עצמכם. יש לנו את השלב של הסקיצות, תקבעו בחוזה כמה זה עולה שלב הסקיצות, וכך הלאה. הטבע של בעלי מקצוע, שברגע שמקבלים את כל הכסף, החשק שלהם קצת יורד,
אז תשימו לב לזה, וככה כל בעל מקצוע זה רק אדריכלים. ומהרגע שאדריכל תכנן את התכנון העיקרי, לוקח זמן עד שאתם מקבלים את ההיתר, אז חשוב שיהיה לו אינטרס בעצם להתאמץ ולתקתק את ההיתר שלכם כדי לקבל את יתרת הכסף. אז חשוב שתשמרו את הכסף אצלכם, ועם הכסף אצלכם, הרצון של האדריכל לסיים את התהליך כמה שיותר מהר ולהשקיע בפרויקט שלכם, ברגע שכל הכסף אצלו, אמרתי, אחרי שקצת יורד, תשימו לב לזה. בלי שום קשר, שברגע שתחליפו אדריכל, ואם זה קורה, אז שיהיה לכם מינימום נזק כספי, שוב, זה נכון לכל בעלי מקצוע בתהליך הבנייה, ואני חוזר על זה כל הזמן, אז שימו לב לחלוקת התשלומים אל מול האדריכלים. אוקיי, הבטחות, מה שבעל פה חברים לא נחשב, לא נחשב, לא נחשב, תרשמו לכם ככה במרקר. ישבתי עם אדריכל, הוא מבטיח לכם הרים וגבעות, הכל טוב ויפה, סבבה לגמרי, תתפלאו לגלות עד כמה הבטחות בעל פה מתמוססות ככה תוך כדי פעילות של פרויקט בנייה, ואני לא זוכר שאמרתי, וכן ולא, אז תשימו לב, מה שבעל פה לא נחשב. אדריכל הבטיח משהו? בחוזה, בהסכם, שיהיה ברור, מאוד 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 ברור, מה הוא נותן לכם, ושההבטחה תעבור לכתב. זה יהיה רק עבורכם. לא רשמתם? אולי יקרה ואולי לא. לקבוע בחוזה שלאחר כל שלב תשלום, ניתן להיפרד באותו שלב, ללא תוספת כספית. מאוד מאוד חשוב, זה קורה. הסעיף הזה ישמור עליכם. סיימתם לשלב שלב שאותו אדריכל סיים לבצע, ווואלה, כאילו לא מסתדרים, אז נפרדים ואתם לא ניזוקים. טיפ מספר 12 ואחרון, כימיה, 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 חברים, וזה נכון לאדריכל, בטח נכון למפקח, ששבוע הבא יצא גם סרטון, איך בוחרים מפקח, מאוד מאוד חשוב. אז גם למפקח וגם לאדריכל, הכימיה מאוד חשובה, ולכן חשוב שתיפגשו עם האדריכלים, יותר מפעם אחת, לפני שאתם סוגרים את ההסכם מולו, כי הכימיה מאוד חשובה, אותו אדריכל מלווה אתכם שנתיים תמימות, ואם אין כימיה, דברים לא יעבדו. אז תשימו לב, כימיה זה סופר חשוב לתהליך שלכם, כי בסוף אתם רוצים תהליך שהוא יהיה כיף, חווייתי, ואדריכל שמדבר איתכם באותה אנרגיה, והתחברתם אליו, יהיה לכם כיף. אז זה סיכום חברים, אדריכל טוב, חוסך, כסף, נקודה, סימן קריאה. אני רואה את זה בעשרות ומאות תוכניות שאני רואה וראיתי במהלך השנים. גם טעויות שיביצעו, גם דברים נכונים שהאדריכלים עושים. יש אדריכלים נפלאים בשוק, ויש גם כאלה שממש לא. אז תשימו לב, לא לפי מחיר. תעקבו אחרי הטיפים, תשאלו את השאלות הנכונות, תבחרו נכון, לא דרך הפייסבוק, תעשו לי טובה, תתאמצו. תלכו לשכונה שבה אתם מתעדים לבנות, תטיילו, זה מאוד מאוד חשוב, אתם בונים פרויקט בשני מיליון שקל, 2 מיליון שקל, 3 מיליון שקל, תתאמצו טיפה. חברים, חג שמח, מקווה שנהניתם, יש לכם שאלות בתגובות, אתם מוזמנים לשאול, ותהנו מהתהליך, חברים. ביי.